חייבים אל המתנחלים להתייחס בעדינות, בנועם, בקשב, בשום שכל, להציע פיצויים נדיבים, כן, פיצויים נדיבים, ולהציע התיישבות חליפית. ויחד עם זאת, אדוני היושב ראש, להבטיח שלא תהיה סרבנות משום סוג שהוא, וחלילה אלימות, ואוי לו למי שירים ידו. אי אפשר היה לבצע את תוכנית ההתנתקות אם לא הייתה קודמת לזה עבודת הכנה מאוד מסיבית, חריש מאוד עמוק של רצח אופי לתושבים שם. אני הייתי תוצר של התפיסה הזאת שהמתנחלים הם ציבור קיצוני, מסוכן, פונדמנטליסטי, אלים, שמאיים על הדמוקרטיה, שמתכנן פה לשתק את לשבש את התשתיות, החשמל, המים, הכבישים, התעופה, לעשות פיגוע בהר הבית, להתנקש בראשי השלטון, ממש עם כותרות מאיימות ומפחידות של דם יישפך, מלחמת אחים. יהיה שימוש בנשק חם, יהיו התאבדויות של מתנחלים, יהיו קרבות מבית אל בית. הוא הצליח לגרום לכך שכולם חשבו שאנחנו פושעים. הוא שרד במדיה, הוא מרח את כל העיתונים באדום, עשה מכולנו מחבלים. כולם נקטו ברטוריקה המוגזמת, המתלהמת הזאת, והתקשורת עטה על המלל הזה ללא כל בקרה וללא כל הבחנה בין הגיוני, מתבקש, מחובר למציאות, עובדתי או לא. החשש מלחמת אחים זה לא היה מצד אלה שגורשו מהמקום. להם לא היה את הכלים לא לפגוע, לא נשק, לא... זה בכלל לא היה במחשבה. אתם היום חלק ממנגנון של הרס. קודקודים, סמחתים, מחתים, מפקדי כלא, מפקדי תחנה, אלימות בלתי מרוסנת של כל המערכת, שאתם שייכים אליה. לא נותנים להגיע את המחאות שלנו, אני עצור במעצר בית על מה? שישבתי בכביש! הטענה של המתיישבים היא שאתם עשיתם להם ללגיטימציה, להם ולמאבק שלהם. כמי שהיה מפקד המבצע, אני יכול להגיד לך שהמידעים, היו מידעים שאת חלקם שמעתי באוזניי, המידעים לא דיברו על הולך להיות רגוע, שלא נתבלבל. מעצר של כל כך הרבה אנשים, 6,000 תיקי מעצר, בתקופה מאוד קצרה, ובמיוחד של הרבה מאוד קטינים, היא משהו חריג, אני לא נתקלתי. זה התבטא בהערכת מעצר שוב ושוב של קטינים, שככה בדרך כלל נוטים לשחרר אותם. זה התבטא בהגשת עררים מטעם הפרקליטות או המשטרה על החלטות שחרור. בהחלטות אפילו של בית המשפט העליון שלא לשחרר בערובה, במקרים שדומים להם, היו חד משמעית משתחררים בערובה. כשאתה רואה את הפגיעה הזאת, המתמשכת באמת, זה ציבור שהוא חבול ונפגע וכואב ומושפל פעם אחרי פעם אחרי פעם, ועדיין מצליח לשמור על מאבק ממלכתי, מאופק, אחראי, זה דבר שהוא בלתי נתפס. זאת אומרת, אנשים שמכים אותם ובאים המפנים ומשרים להם חייל שוטר, אני אוהב אותך.